תסתכלו רגע על הבניין הזה. רוב האנשים יראו סתם עוד בניין ישן. אנחנו רואים אותו כמה שנים קדימה. מגדל מגורים חדש ובטוח, בניין שיכבד את מי שגר בו. אנחנו קבוצת אדלר. במהלך השנים הפכנו עשרות בניינים ישנים למגדלים חדשים במסגרת התחדשות עירונית, ללא כל עלות כספית מצד הדיירים. גם לכם מגיע לגור בבניין חדש. עשו את הצעד הבא והתקשרו אלינו. קבוצת אדלר, כוכבית 81-55.